ועד שכולם יענו, אמן. אמרו אמן? אמן חלק מהברכה. תמצא עכשיו, שים במלח שלוש פעמים, לפי הסוד, של תיקונים גדולים. תאכל, עוד תמצא עוד כזי, תביא לאשתך, וואה. אשתך לפני אבא ואמא, אם הם בסעודה, או ההורים שלה. זה יכול לפגוע בהם. הבן איש חי, האיש יוד, אשתך היי, תמצא לעצמך, תמצא לאשתך. יש הורים שהם פגועים, מה יהיה? יש עצה, תמצא לאשתך, שים זה לידך, זה עוד אחד לאבא, לאמא, עוד אחד, חמיך, חמותך, אחרי זה, מה שהכנת לאשתך, תביא לה, היוד קי, היוד והי, נשאר מצוין. יפה מאוד. העיקר, למה מוצא על העליונה, אין מעבירים למצוות, וגם לחם משנה חובה, וגם זה אתה פוגש ביד שלך מיד, תמצא עליו, לא על התחתונה, אם אתה יכול למצוא את שתיהם, זה כבוד שעל שתיהם בירכת, את שתיהם בצעת, ואכלת, וסבעת, וברכת על השם אלוקיך, מצוין, חובה לאכול כזית לחם בשבת. עדיף לאכול כביצה, שתי כזיתים. אם תאכל כזית אחד, צריך ליטול ידיים, בלי ברכת על נטילת ידיים, חבל להפסיד ברכה. כביצה זה בשניים, 27 גרם, 54 גרם, שתי כזיתים, כביצה. ועדיף עוד טיפה, 60 גרם, להראות קביעות וחביבות, כל סעודה בשבת להשתדל לאכול 60 גרם לחם. המוציא פותר כל המאכלים, סלטים, תבשילים, שתייה, אין ברכה, אורז, בשר, דקים, סלטים, למה לא מברכים? כלומר, על אורז, המוציא, סלטים, המוציא, מרק, עוף, בשר, המוציא, המוציא פותר את הכל, כי האוכל הזה הולך עם לחם, מה שהולך עם לחם, המוציא פותר אותו. מה שלא קשור ללחם, אבטיח, מילון, אחרי הסעודה, שקדים, אגוזים, העת אדמה, זה לא הולך עם לחם, תברך, אפילו סוכריה, שוקולד, קוביית שוקולדה, לא הולך עם לחם, תגיד שהכל. בסעודה אין שהכל, זה לא נכון. אין שהכל על שתייה, כי השתייה באה להוריד את האוכל. זה קשור לאוכל, אבל סוכריה או במבה, במבה שהכל. בבית שלנו כל שבת, שמים גם מזונות, העץ, אדמה, שהכל בתוך קערה יפה, בגלה אחד, או עוגיה טעימה, מזונות, שקד אחד העץ, שלם, שלם, דבר גדול, בוטן אחד אדמה, במבה אחד שהכל, או סוכריה, או קוביית שוקולדה, מצוות, מצוות. חלקת המזון, שעושים מים אחרונים חובה, אסור לאכול, אסור לשתות, אפילו אסור לדבר, וואו, וואו, וואו. אחרי מים אחרונים. אם אתה יכול, בבקעת המזון, עם אבא ושתי בניו, אבא וחמי ובנו, יש שלושה גברים, זימון בשבת על כוס יין, דבר גדול מאוד, יין מביא ברכה לבית כל השבוע, כל השנה. השבת, בתור השבת שורה, הוא ברך פרי בנתך, בנתך, שגר על אפיך, השתרות צונך, תנך, משלת, מה, איך היא הברכה? מהיין. מי שאמרו לו, בכבוד, בקעת המזון, אם הוא חס שלום, מסרב על הגויים, מקצרים ימיו. אתה אורח, בכבוד, תעשה זימון, כוס יין, עשית כוס ביד, כל בקעת המזון ככה, ביד. עזרו שיד שמאל יעזור ליד ימין. ככה, האל הזן אותנו, כוס השעוד עשה, ובשם השם יקרא. איזה כבוד להשם. שם בקעת המזון, בורא פרי הגפן, שותה, אישה שסגולה לסר הקודש, לקלתך, לביתך, לעצמך, לאשתך. זה עוזר לפוריות. יין לאישה בקעת המזון, יותר גבוה מקידוש. קידוש לא חבל לשתות. שותים, חיבור מצווה. בקעת המזון זה מלא ויטמינים של קדושה.
אחרי ברכת המזון, כאילו כוס יין, אחרי זה, עוד פעם, שבשולחן נשאר בגלי, עוגיות, בוטנים, שקדים, במה, תעשים איזה בומבה. עוד פעם, מזונות. רבותיי, תהיה חכם! זו החילוש עקב, זו בהתחלה עקב. כמה מדבש כל ברכה בכוונה, הברכה עולה למעלה. פרדים במשפחה, ענו על זה, אמן, אמן. לא לברך בלחד. מה זה? אני שהנכדים, הנכדים באים אצלנו, אני מנצל את זה. נכדים, סבא רוצה לברך. תענו אמן על ברכה של סבא. סבא זקן, סבא לא שומע טוב, תגידו אמן, בקול רם, מקשיבים, אני מנצל את זה, ברוך אתה מלך העולם, מילה במילה, הם לומדים לברך, כולם שואגים, אמן! בבית שלנו, לזכות את הילדים בגיל קטן, לברך, כל זה דברים גדולים וקדושים מאוד, אז זהר אומר, הברכות האלה, הרב צדקה, אדם חי 70 שנה, עד 120 שנה, כל המשרני רצון, 70 שנה, 2.5 מיליון אתה מברך. כל יום, 100 ברכות. נו, איזה זכות זה? אז גם לפני בגד המזון, כמה אחרי בגד המזון, מעלים בקודש, עוד ברכות, מזונות, עץ אדמה, שהכל, אם לא היה זימון, אז לא היה יין. קראתי ביין, לא יודעת לשתות יין, כוסית קדה. גם הגפן, לפני קידוש, אני יכול להגיד, יש בבית בסמים, עצה, עסבה, תהיה חכם, תרוויח ברכות. אנחנו ההורים שלי מאפגניסטן, אם מישהו הייתה אומרת, בפרס היו אומרים, זה היה כאלה פתגמים, ברכה זה כמו מכתב. אם אין בול, המכתב לא מגיע. סעד הבול, מגיע בול. הברכה, מה מעלה את הברכה למעלה? האמן. האמן זה בכל רם. גדול העונה אמן. וואי וואי, גדול העונה אמן. יותר מברך. לכן נפסק, כמה מברך. אז בשבת בפרט חסרים 100 ברכות. יש בעמידה, יש 19 ברכות. כל עמידה ביום חול. בלחש. שבת 7 ברכות. נו, כמה חסר? פעם משלים את זה על ידי שאתה מברך לפני בגד המזון, אחרי בגד המזון. אחרי בגד המזון, סיימת, תגיד ברכה אחרונה, אם אכלת כזית, כזית עוגה, או כזית שתייה, בורא נפשות, רביעית, שתייה, מכילה, בורא נפשות. אחרי שאתה רוצה שאתה עוד פעם, תאכל עוד פעם, תברך עוד פעם. כל פעם שעשית סילוק דעת, ואתה עוד פעם מברך בכוונה, אתה עושה מצוות, מעלין בקודש, ובנשחר ממה שלפי הקבלה, כל האוכל שנשאר בשולחן, דגים, סלטים, עצמות, בשר, לא להוציא מהשולחן עד בקעת המזון. אם השולחן לא הכי נקי, זה לא יפה, אתה לשים מפה יפה לשולחן, מצווה בשולחן, מפה יפה. על זה ניילון, כמו פה, ניילון. אנחנו שמים בבית שלנו, שמים 3 ניילונים, 4. ניילון, עולה פרוטות, ארוך. כמו לאכול, אז הם רוצים להביא עץ אדמה, את הניילון, שזה על השולחן, כמו כדור יפה, וזה פינה. צלחות מוציאים, מזלגות מוציאים, כוסות רכים לא על השולחן, וואו. עם עץ אדמה, בשירי שבת, בדיבורי תורה. העצמות האלה, הם צריכים לשמוע ברכת המזון. אתה מעלין בקודש, אתה מעלה אותם למעלה. כל הנשמות המגולגלות, בברכות שלך, הכל עולה למעלה, חיים בקד המזון, הכל, יש על ההשפעה, בית נקי, הכל נקי, אין הרבה עבודה בבית, אם יש על השולחן, המפה יכולה להתלכלך, חבל, ניילון עוזר, כתוב בהלכה, אסור בשבת, יש כאלה שבבית, מגבות לשבת, כתוב על המגבות, מיוחד לכבוד שבת קודש, כבוד גדול, לסבא וסבתא, הם מבוגרים, אבא ואמא, מפה אישית לאדם, ככה, לבנה, צחורה, וזה מנגים את הידיים, את הפה, ממשיכים לאכול. כתוב בהלכה, אסור במגבת כזאת
לנגב ידיים מטונפות, נגיד, עם פירות, עם רסק, עם אודם בפה, אסור במגבת. רק מים, מגבת זה רק למים, טיפה לחוט. אם יש לכלוך בידיים, נהיה צבע על הבגן, לא מטעם צובע, מטעם גזרה, שמה, אשתך, לא תשימי לב, חבל על הבגן, זה לא יצא בכבשה, אסור לשים אקונומיקה. אם תיקח את זה לברז, תשפשף, אסור בשבת, מחבס, תקנו תקנה, לא לנקות במגבת, לכלוך, נגיד, פטל נשפח על השבוע, פטל, לא מגבת, תביא, היום יש נייר טישו, מגבות נייר, או מגב. מגבות נייר של השם זה מאוד עוזר, מאוד יפה, מגבות זה רק רטובות ממים, לכלוכים אסור במגבות. שאלתי כמה, גם את הגברת שלי שאלתי, את מקפידה שלא ינקו לכלוכים במגבות? כן, כן, אני מקפידה, זה עושה לי עבודה קשה. בכביסה, הכל נהיה מסובך, צריך לעשות כל מיני ספרי, כזה, לסלק את הכתמים, זה עבודה קשה. ככה, הכל נהיה נקי צ'יק צ'ק בכביסה. מה לברך? להסתכל. אין בזה מהחום. חרקים, פעם אני בחולון, שבת בשיעור, אני בא לבח שהכל, זבוב, כזה גדול, זבוב, מבנים, מסכן, גוסס, לא יכול, וואי, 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 תראה, אם את תברך, להסתכל, ברוך אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבי כתב הזון, מוצאים את כל ה... זה נקרא מעלין בקודש, העלית את כל השאריות האלה. רבי כתב הזון בא בנשחי, כוסות רכים להוציא, צלחות להוציא, מזלגות, סכינים, כל הברזלים להוציא מהשולחן. הסכיות האלה עם האוכל, ככה זה... רבי כתב הזון, כולם עושים מים אחרונים חובה, גם גברים, גם נשים, ידיים נקיות, גם כשאתה אוכל, נגיד, פרי ירק, בלילה לא טוב לאכול הרבה, לא טוב בחיים כבדים. אני שותה בקבוק בירה. בירה קטן, בלי אלכוהול, יש אתם יפים היום, בלי אלכוהול. גם בריא, גם טוב לבטן, בירה אותיות בריא. זה, אלכוהול זה לא הכי טוב. בטח הרבה שהאלכוהול, בורא נפשות, מסתדר, אוכל תפוז, אשכולית, בריאים, מלפפון. גם יש אחרי זה בורא נפשות. אני נזהר לא לקחת את הקליפות שנשאר מהשולחן עד שנגיד בורא נפשות. גם בזה, יש בזה תיקון. ואם חתכתי את התפוז, את הזה, עד שלי לא נקי עכשיו, אז תלך לברז, תשטוף את הידיים, שב עוד פעם, תגיד בורא נפשות. אם אכלת תמרים, שבעת אבנים, תגיד על העץ. אחד עוגה, עוגה שהיא בריאה. כזית, תגיד על המחיה, בידיים נקיות. טוב, כף אחים, בשם הזוהר הקדוש, מי שאומר ברכה אחרונה, בידיים שאינם נקיות, ידיים מזוהמות, לא עליכם, חייב מיטה. וזה, גם ברכה ראשונה, זאת אומרת, העץ אדמה. חתכת את הפרי, הכל נשאר קצת דבק מהמיץ, משהו על האצבעות. האם אפשר לברך או לא? תנגב את הידיים שיהיה נקי. ברך. כל זה בגדר, מעלין בקודש, עולים למעלה ולא מורידין. הראשון לציון? וואי וואי. כתב זה הלכה? רבותיי, הספרדים, אשכנזים לא מקפידים, הספרדים מקפידים בזה מאוד. כל שבת, לשים רימונים על ספר תורה. שים ארבע, חמש, שתיים, זה היסוד של המצווה, שתיים הראשונים. כן, רק שתיים. זה כתר תורה. הבן איש חיים מאוד משבח את זה. לפי, על פי הסוד, לפי הקבלה, רבינו האריז"ל אמר, לקנות רימונים. השבת בחולון, מישהו קנה לי ב-100 שקל, מחבל את הרב, אני שמתי. זה כאילו זה של ילדים, זה לא נורא, זה שלנו. והרימונים נקראים תשמישי קדושה.
היות וזה היה על ספר תורה. אומר הראשון לציון שלי, דה רב יצחק, אם יש לך ספר הפטרות, שזה בדפוס, אין בזה קדושה, אסור לשים את הרימונים של ספר תורה על, על זה. מעלים בקודש. לא מורידים? לא! וואי, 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 וואי. האמת היא, ספר הפטרות, זה לא הכי טוב היום. אם עושים את זה על קלף, וואו, עולה הרבה, וגם גם זה קשה. אני בחולון, אני רוצה לתרום, אני לא רציתי. איזה מצווה גדולה, למה לא רציתי? כי זה לא קל לקרוא בהפטרות בלי נקודות. הפטרות של איש מצליח. איזה תענוג, הפטרה, מנוקד, כל הטעמים, איזה יופי. אין תקלה. צריך שהמפטיר יקרא בקול רם, וכולם בשקט. אחריו קוראים ומקשיבים לקולו. ואתה אומר ציון, אז אבא אני... לא, לא ככה. שזה בספר מנוקד, הכל יפה, אז לא צריך ספר של הבטחות. תפס מקום בארון, יש דברים שאסור לשים את זה בארון הקודש. וואה! כי ארון הקודש זה לספר תורה, אתה מוריד בקדושה מהרב יצחק, שליטה, את הרימונים, אל תשים על הבטחות. מיוחד, כבוד שמיים, לספר תורה. וזה רציתי ללמוד פעם. אני בחולון, רואה בחור, יושב לומד תורה, לוקח קולמוס של ספר תורה, בספר שהוא לומד, עושה ככה. אמרתי לו, סליחה, אסור לך. למה? וזה מצביע בספר תורה. האצבע הזאת קיבלה קדושה. כשאתה עושה את זה על ספר רגיל, אתה מוריד בקדושה. מעלין בקודש, ואין מורידין, בכל דבר ודבר, שאתה עושה תמיד איך להתקדם. גם בן אדם, אדם ברוך השם חי, חיים טובים, וכל עם ישראל ירצון, עוד מעט ספטמבר למניינם, כולם עולים כיתה. אנחנו הבוגרים גם עולים כיתה או לא, הוא נשאר אותו דבר. עצבני, צועק, זה... שוברים. יש דברים שאנשים עושים, מה שחייבים לא עושים. מה שלא צריך, עושים. אני לא יודע, איפה המקום בכלי שעושים בחייכון ובמכון? איפה זה כתוב? בשביל מה הדברים האלה? אפילו בעושה שלום, מה שאני למדתי בקדיש, לא צריך לעשות, צריך לומר, שואלנו, על הפסיעות מנהג לפסוע. בעמידה חובה לפסוע מהתורה, וואו, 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 וואו. שלוש פסיעות אחורה, ולא את הראש לבד, כל גופו, כמו במודים. שלום את עצמול, צד ימין, באמצע, יומן נון ג' מי שלא עשה את זה, כאילו לא התפלל. כבוד שמיים לצאת מהתפילה, בשלוש פסיעות האלה, בהשתחוויה מלאה. אומר הרב עובדיה, פלא בן ישראל אמר, ישראל אמר, יכופף את ראשו, ולא, לא ראשו, את גופו, כמו במודיעין, ככה. מי שחלש, חולה, רפואה שלמה, בריא, יכול להשתחוות, יש שבע השתחוויות, שבע. מגן אברהם בהתחלה ובסוף, שתיים. מודיעין, בהתחלה ובסוף, ארבע, אם אנחנו לך, עוד שלוש ועושה שלום, שבע. מעשר קידושין כפתת, איזה גמרא. רב אחא בר יעקב, חכם גדול, הוא היה מלומד בניסים, הוא בא לאיזה עיר, לא זוכר את המקום שם, הרב אמר, לא להכניס אותו הבעיה, שילך לבית כנסת. למה? היה בכנסת שד, שפחדו להיכנס. הוא יכול, בקדושה שלו, לחסל את השד. הוא בא, אפשר להיכנס, אין מקום. אפשר להיכנס, הבית שלך, מכילה, אין מקום. הלך לבית כנסת, עכשיו בזכאי. קדושה, אותו שד, עשה את עצמו עם שבעה ראשים. אוי, זה מפחיד. מה עשה? אמר, לא הפלתי ערבית. פלל ערבית. כל השתחווה שעשה, הוריד הראש. שם השתחוויות, השד מת. וישן שם עד הבוקר, באו להתפלל, ראו אותו,
ככה, וואי, אומרים, אם לא, אתם סיכנתם אותי, אז יש לכם לבית כנסת. בשבילו זה לא היה סכנה. הוא היה מלומד בניסים. תראה, השתחוויה, אבל בקדיש, לא צריך להשתחוות בחילה. שלוש פסיעות לא חובה. רק בתתקבל, במקום העמידה, שהחזן לא פוסייע. אבל כאילו יש על המעל ישראל מנהג. יש כאלה, לא פוסים. כלום. כל כך שלא צריך, שמאלה וימינה, פשיטה שלא צריך. אבל שוב האנשים האלה עושים מה שלא חייבים. מה שחייבים, לא עושים. מה זה? יתגדל ויתקדש שמי רבה. מה זה? יתגדל ויתקדש שמי רבה. למה לא מפסיקים באמצע? אתה בולע שין, נשמה. איך אומר הזוהר הקדוש? שעושים מצווה לא בשביל מותן, נברא מלאך. פצוע. אין לו כוח. בעגלה הוא זמן קריב. באמרו אמן. מה זה? קריב, מה זה המהירות הזאת? אם אתה חזן, אתה מכשיל את החבילים, לומדים ממך לבלע, לבלוע. אתה חזן אומר, התגדל והתקדש, שמי. מה זה רק יהודה? הליך מלכותה, תבוקנה. יש בכלי שלוש פעם, שמי, שלוש פעמים. הכל עם דגש בהי, שמי רבה, שמי דקושה בריחו, יש שמי רבה מברך, שמי דגש. איזה הוא לא עושה? אם הראש שלו עושה לי סיבובים מפה עד. לא חבל. אדם עושה משהו חייב, בכוונה, שעזור פרשת עקב, כל ברכה בכוונה, עוד שענו עליה, אמן, היא שלמה, עולה למעלה, מתוקנת, מורידה חסדים וברכה למברך. אם בטלפון שואלים שאלות, כל מיני אנשים מסכנים, משגעים אותם, תעשה ככה, תעשה ככה, תלך לקבר הזה, לא יודע מה זה. תגיד, 40 פעם זה, שם קמיה. הכל מכילה, דברים בטלים. קמיה של משה רבנו. יאללה, יאללה, יאללה. סיפור הסבתא. תדע, מה שאתה אוכל, שותה, תברך. אתה לא אומר לו. גם גבר, גם אישה, כל יום 100 ברכות. כמו שמעת בתורה, ואתה ישראל. מה השם, לקחה השם מימך, אל תקרא מה, אלא 100 ברכות השם שואל מימך. אתה לא אומר להם, תקרא תהילים פרק זה ופרק זה, שש פעמים, תהילים הכל אותו דבר, תקרא תהילים, תקרא תמיד טוב לקרוא תהילים. אתמול נסענו למירון, נסענו לנכד שבריא חלקה. כל המשפחה, זה עודה, ברוך השם. הגעתי לפרק קופיו מהנסיעות, והייתי כל היום עם תפילין על הראש. איזה כיף. מה זה תהילים? פרק זה, שוב בריאים. אבל מסתכל שאני חייב בקעת המזון, 100 ברכות, תפילת העמידה, השתחוויה. ואתה נזהר ומנצל את זה, עושה את זה בשלמות. זה מה אתה עושה? איפה אתה מגיע? הוא משהו בחיים מבלוז'ין. לא היה שותה אם אין מי שיענה אמן. אני אתכה בטלפון לחבר שלך, לבן שלך, בני, תענה לי על הברכה נשמה, שהכל נהיה ודבר, מצוין. פעם לא היה את הדברים האלה. חיים אמן שלך לפני 200 שנה, ואתם מצלגון מבינה. השתיים הלילה הוא היה צמא, הוא רוצה לשתות מים, ואין, אין. מי שיענה אמן. הוא היה צמא, הוא בא אליהו נביא, בדמות תלמיד מהישיבה. שלום, תור שבאת, תענה לו אמן לברכה. אליהו נביא? הוא היה נזהר. מה שבבית מנצל את זה, הילדים, שוברים, הנכדים, אבא רוצה לברך, תענו לי על הברכה, הוא אומר לאשתו, אשתו יקרה, תענו לי על הברכה, תענו לי באמצע טלפון.
הפסקה שנייה, אמא שלה, בורא עצי מסמים, בורא פרי העץ, יפה, יונה אמן, היא מברכת, יונה אמן, קול רם, כבוד שמיים, קול רם מעלין בקודש, אתה עולה, מתקדם, מתעלה, אני רואה פה, הוא שם פירות שיהיה בריא, החבר, נסגרתי בסיפור, אם שמעתם את זה, השבוע נפטר בחולון, אחד שהיה שמע אותי לפני 40 שנה בשיעור התורה, נפטר השבוע, הוא הנכד של בעל כף החיים, למשפט המרוחם, מרדכי דרגן בן גורג'יה, שמתחתן בגן עדן, עוד לא נגמר השיבה שלו, סיפור על בעל כף החיים, הוא נפטר בתפשין, לפני 83 שנה, תפרש צדיתת, לפני תפשין, היה זה בלגן במדינה, עוד לא היה הקמת המדינה, לא היה חנויות שווקים, עשו אזכרה לבעל כף החיים, לא הביאו פירות, עץ אדמה, כלום לא הביאו, באזכרה שלו, כשמברכים עץ אדמה, כלום, אמן, אמן, מברכים, זה עילוי לנשמה למעלה. לא הביאו כלום, הוא בא בחלום לבן שלו. למה לא הבאתם? כף החיים, שהוא היה, חברו אותה עם הבן איש חי בבגדד. וואי, רבי יעקב חיים סופר, הנכד שלו, הנין שלו, גאון עולם בירושלים, עיר הקודש, או מגדולי היחס, יחס ראשי תיבות, יעקב חיים סופר. קראו לו, הוא בא בחלום שלו, למה לא הבאתם ברכות בהזכרה שלי? הוא לא, אבא, לא היה מצב קשה. אמר להם, מים גם לא היה? מים היה בכנסת, למה לא הבאתם מים שיגידו שהכל? תראה. צריך עילוי מהברכות, כל דבר שבגללך עושים כבוד שמיים, יש לך איזה זכות. שבאתי בדרך, כאשר שאל שאלה, שיהיו בריאים, אנשים זקנים. הבן שלו עבר תאונה פעמיים, שתי תאונות, והבת שלו לא יודע מה, כל מיני בעיות. הוא אומר, תשמע, עוד תבוא לבית שלי, תביא 10 אברכים, תעשו לימוד בבית, או... תבוא אתה אומר לרב הזה, תעשה לי שיעור בבית, לכל המשפחה, חיזוק. הוא שואל אותי, מה עדיף? להביא 10 אברכים שיעשו לתיקון לו בבית, או שיעור לכולם? אמרתי לו, עזוב את האברכים, עזוב אותם. תן להם ללמוד תורה. אתה תעשה שיעור לאבא, לאמא, בנים, בנות, כלות, גיסות, נכדות, כולם. יושבים? יושבות? שיעור תורה. על ברכות, על שבת, על צניעות. הכי טובים, תקרא 40 יום שיר השירים. הוא יישאר עם הארץ, מה אתה משגע אותו? מה אתה הורס לו את החיים, על מה? הוא שכחית המתפלל כל שיר השירים. תפילין, לא יודע. מה אתה עושה? הסגולות, זה בעיה. שהשם ציווה אותי, רמח מצוות עשה, שעשה מצוות לא תעשה, רמח, כנגד רמח איברים שבגופי, הם מאירים את הגוף שלי, רמח מצוות, בשמה ישראל 245 מילים, תיבות, חזרנו בקול רם, השם אלוקיכם, אמת, משלים 248, כל מילה מביא אור בעבר שלך, בגוף שלך, תראה, אתה עושה מצוות, זה מביא אור לנשמה שלך, אשריך, היום היה ספר תורה, כן? יום שני היום, ספר תורה, כל מי שעולה לתורה גם כן, עולה לתורה גם בשבת, גם יום, בתשעה באב, אמרתי את זה בכל רב בחולון, תשעה באב חסר מהברכות, לא אוכלים, לא שותים, וגם אסור לברך על בשמים, על ריח, כיפור מותר לעצה, יסבה, מיני, בורא שמן הרם, תורח טוב הפירות. תברך, תשלים מהברכות. תשאר מהברכות, אנחנו כמו, אנחנו אבלים, אין ריח. כתוב לנו, מה יהיה שמי שקורא את ההפטרה בתשאר באב? אתה עולה לתורה, כהן לוי, שלישי, בשבת, 7 עולים, זה 14 ברכות. מפטיר עוד 7 ברכות.
זה כבר 21 ברכות. זה משלים לך, לנו, מהברכות. לא זאת אומרת, זה בכל רם. כולם זוכים, אמן. זה משלים לך, תראה. גם חזרת שליח ציבור. דבר גדול מאוד. זן, זן, זן. כמה זה זן? 57. 19 ברכות אתה אמרת בלחש. עוד 19 שמעת מהחזן מילה במילה. אם שמעת, הקשבת. לא לקרוא תהילים, לא לדבר חס ושלום. ואם אני תאמין על 19, 19, 19, 19, 57. אלה הכמיעים של התורה. שקודם אותו, מה אתה מחפש לי סגולות? זה הסגולות. רמח מצוות, שסה, לא תעשה. תרייג מצוות, תרייג הנהגות, תרייג עצות. איך להתקדם, איך להשתדר, איך להרוויח ולברך. היה פעם שאלה, שאלה קשה. אדם אחד, שגם בחולון, עוד מקומות. אבא שלו מת, באו רבנים, דרשו בשבעה, הוא התחזק מאוד. התחזק. לא היה לו תפילין. אין לו תפילין. בתוך שבעה, מותר לו לקרוא תפילין. אחת השעות, כי זה מצווה. גם תלית. צריך לשבת, אבל אתה תברך שהחיינו. הדרשות, כמה זה חשוב על המצוות. טוב, אחרי שבעה הוא היה פקיד בבנק, פקיד בכיר, או-הו, הוא מבש לשים כיפה על הראש. עוד הוא לא חזק. הוא שומע שצריכים לברך. הוא אומר, מותר לברך בלי כיפה, אני אברך. מה אבון יותר גדול? לאכול בלי ברכה? או לברך בלי כיפה? זה היה השאלה. מסכן. עוד עניין לא חזק, כל ה... חברות שלו, שיחה למינים, כולם הוא נהיה סטייל, הם כולם סטייל כזה יעני, והוא בלו נהיה מברך, וזה, הוא מתבייש לשים כיפה, עוד הוא לא חזק, מסכן. אמרתי לו, תברך בלי כיפה. אם תשתה בלי כיפה, זה אבון יותר גדול. וואי, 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 וואי. אברך בלי כיפה, הוא יכול לעשות ככה עם היד שלו, משהו גם טוב, אם לא, שיברך. הוא גם מתרגל לברך. נשאר לו אוכל למקווה, לפני הברכה, לפי הרב עובדיה, עם חלוק, לברך לפני התפילה, ומטפחת על הראש. הבעלית מחכה לה, שומעת אותה, מברכת, עונה לאמן, פושטת, יורדת וטובלת. לא כבוד להזכיר שם השם בראש מגולה. דעת הרב עובדיה, שגם בנות בגיל בת מצווה, מצווה, לקנות להם מתנה, מטפחת ראש. אבא עושה קידוש, בקעת המזון. כל יום צריכה להתפלל. בחורה, נערה, בגיל חייבת, כל יום מתפלל, חייבת. אם יכולה שלוש תפילות. זה לא חסידות, זה לא סגולות, הלכה. נשים חייבות בתפילה, במזוזה, בבקעת המזון, במאה ברכות, חיה, בגיל בת מצווה, היא כמו שרה אמנו. היא נקראת בוגרת, היא גדולה, בחור בגיל בר מצווה, הוא ילד, מה זה הוא ילד? עשה בר מצווה, הוא ורב כדורי והרב עובדיה וכולם אותו דבר. וואי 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 וואי. הוא קטן, אז הוא לא יודע אם הוא קטן, מה זה קטן? יכולים לומר שיעורי תורה, שלוש תפילות, לשמור על העיניים, עושה את זה לו, טלפון, לא כשר בר מינן, עשו כל הדברים האלה. מה הוא אומר? עשו להגיד, הוא גדול, בר חיובה. הרב... עובדיה אומר, זה חידוש. זאת אומרת, במשנה, חרש, שוטה וקטן, פגיע, תן רעה, חרש, לא שומע ולא מדבר, הראש שלו. שוטה, גם כן, קטן, בגיל 12, בתלמוד תורה, חליפה, כובע, קטן, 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 קטן. חינוך, יש, אבל אם הוא עשה נזק, בבית של השכן פה, יש ויטרינה יפה, חלון יפה, זרק אבן, בכוונה, חבר'ה בואו נראה מי יכול, מי צלף, ילדים שאומרים, שבר את החלון, עולה 10,000 שקל, איזה חלון, או באיזה סופר, חנות, פותרו מי לשלם. עודש לפני בר המצווה, לילה לפני בר המצווה. אחרי לילה, תודו. בר מצווה, חליפה, כובע, עניבה יפה, או?
אתמול שבתי פה את החלון, פותר מי לשלם. אם רוצה להחמיר, הרב עובדיה, לא צריך להחמיר. אתה פטור, לך לישיבה, תימא תורה, תהיה רב גדול בישראל, יותר על לשבור חלונות. מצוין! הוא שבא, הוא היה קטן! קטן זה קטן, קטן, קטן. אתה לא יכול להיות חזן, יכול לעלות לתורה, בדי חינוך, יכול לומר קדיש. אדם גדול, תראה מה זה, שגיע לגיל בר מצווה, כל המצוות, כל החיובים שלו, זה נקרא מעלין בקודש, מעלים אותו בדרגה למעלה למעלה. גם צריכים לשים לב על הדברים האלה בבית שלנו, כל מה שעוזר לך על ידי האכילה והשתייה והשינה למצוות, אשריך. הרמב״ם, הרמב״ם זה הרמב״ם. כמה היה חכם, כמה היה גם במדע, גם ברפואה, כל העולם עשו כבוד לרבנו משה בן מימון. אני משה בן מימון הספרדי. וואו. כותב על עצמו, 700 שנה, 800 שנה. רמב״ם, מי שיכוון כל יום מה שהוא עושה, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. מה זה מעשיך? לא תפילין ציצית, אוכל, שינה, מקלחת, עבודה לשם שמיים. אני הולך לישון, יש לי כוח לקום בבוקר להתפלל. מעשרה ראשונים. יוצא מהבית שלו עם תפילין ותפילין, יוצא מהבית. וואה, עם התפילין על הראש. איזה זכות זה? זה יותר גבוה מעשרה ראשונים, אומר הבן איש חי. הלכת לישון, בשביל זה, כל דקה שאתה ישן, אתה מקיים מצווה. רמב״ם, הלכות דעות, סוף פרק ג'. השינה שלו מצווה, עבודת השם. אוכל, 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 כולנו אוכלים, ושל כוח. תלמוד תורה, לקיים מצוות, מצווה. מתגלה, באתי עם הצהריים, התקלחתי, היינו במירון, הגענו מאוחר הביתה, שעתיים נסיעה יותר. אוהו! שעה כבר אחד בלילה, לא אכלתי, לא היה לי כוח. קלחתי, אך, אהי, כמה נהניתי, גם ישנתי קצת, בין הזמנים. אתה מקבל כוח. כל הדברים האלה, כיוונת לכבוד השם, השינה, האכילה, הנסיעה, המקלחת, הכל מצוות. אז גם התפילה, צריך שבכל קהילה, לא אם אצלכם יש חכם, חזן, בן תורה, שמלמד איך להתפלל. מלביש ערומים, למה יש דגש במים? וואי וואי. נשים, אדם, הוא בהנחש היה ערום, כבוד החכם. ערומים, דגש, זה בלי בגדים. הוא ערום, הוא ערמומי, ערום. זה חכם, יש הבדל. אתה יודע להדגיש את המילה, מילה טובה, לכבוד השם. צריכים ללמוד את הסידור. זאת אומרת, הסידור, שיעור תורה, איך מוציאים מילים מהפה. כמה אני מבין, כואב לי, שומע, בטלפון, עם אנשים חרדים, כל מילה השנייה שלו, אוקיי, אוקיי. אני שונא את המילים האלה. מה אתה? מה פה, פה, פה? גוי, מה, מה? אוקיי, אוקיי. ילד, נשמה טובה, אמא, ביי. לא אומרים ביי, חצוף. אמא, שלום אמא, לילה טוב. בשבת, שבת שלום, לילה טוב. בשבת, ביי. ביי ביי. זה, כך, איך הם מדברים? אם הרמב״ם לא מזיקה לשון הקודש, כי בלשון עשה בורא עולם דיבר איתנו בהר סיני. זה קודש. בבית הכיסא מותר לדבר? יש נזרים שלא לדבר. וואי, וואי, וואי. יש נזרים בשבת לא לדבר יידיש, בברם של המורה. רק לשון הקודש. וואי, וואי, וואי.
אכיל את הילדים בגיל, כתב מילים של תורה, של קדושה. אנחנו עדיין, עד א' אלול, יש כזה חופש, מה שנקרא, בישיבות, תלמודי תורה, א' אלול, מתחילים ללמוד. אצל הכללי, ממלכתי, ממן, מתחיל בספטמבר, זה אוגוסט, באמצע חודש אלול, מתחיל ספטמבר, עד אז, בספר לא לומדים, חבל, א' אלול. ושרבנו עלה בלמד אב, ירד ביום הכיפורים, 40 יום, ימי רצון, היא אומרת, עילוי לשכינה, מיטו באב, בנשחי הקדוש, צריכים מאוד להשתדל, שבחודש אלול לא הולכים לטיולים, לא לצימרים, ולא לכל מיני מקומות, מה זה, אוגוסט, אוגוסט, זה גויים, אוגוסט. אלול, אני לדודי, ודודי לי. איפה כתוב בתורה את המילה אלול, דומה לאלול? שלח לך אנשים ויתורו את ארץ, ויתורו, מה מתרגום? ויעללו. שאלול אתה כמו תייר, איך עבר על הישנה? עושה חשבון נפש, מתעורר. באלול ללכת לצימרים, או בית מלון באילת, או חול, בול. חודש אב, לא, זה יותר יקר. מה זה כסף? מה זה כסף? אלול, סליחות, תפילות, יראת שמיים. אני לדודי ודודי לי. עושים קניות. צריך להחליף מקרר, לצבוע את הבית. לא באלול, עכשיו זה הזמן. תביא טכנאי, תביא בן אדם. תכתה, תסדר, תעשה את הכל, חשמלים, הכל, הכל. אלול? אבל שלנו בחודש אלול. יותר סליחות, תפילות, השכמה. בחולו יש גם ב-12:30 בלילה שעון קיץ, עדיין. סליחות, עד 1:30. 1:30, תיקון חצות. אתה מגיע פעד כבר, 2:00, יש לך סדר יום, מתי אני ישן, מתי אני קם, ביום איך מסתדרים, בכל השאלות הולכת לשבתות, לפה ולשם, זה לא מדהים. אב, תנצל אתך כל יום. אני בכל ישב, לא עונה טלפונים, לא עונה. עד א' אלול. חופש, מנוחה, זה שיקום, גם מביא לי כוח, גם מנוחה, גם קצת הפסקה, להחליף אווירה. זה מביא כוח. מגיע אלול, עד מוצא כיפור, 40 יום, וואי וואי, איזה עבודה. יואו, אתה בצבא, אין. מילואים, אש, לאב שלבת. וואי, אין חג כמו ראש השנה, שכתוב בתורה, לא לאכול הרבה. לא יאכל כדי סובעו, ראש השנה. בעבור תהיה יראת השם על פניו, ולא יבוא לידי קלות ראש. אני לא אבדק את זה בחיובי. מי שער בראש השנה כל היום, מזלו יהיה ער כל השנה. כתוב, הלשון להפך, אני בציבור לא אפילו להגיד את המילים שכתוב. מי שיש בראש השנה, המזל שלו ישן. תגיד בחיובי, מי שיש בראש השנה, מזלו ער כל השנה. חודש אלול בראש השנה ביום, לא הולכים לישון, קמים בה, נצח חמה. וואי, תפילה, שכין, השנה לא יהיה שופר, ראש השנה חל בשבת. באים הביתה, אוכלים, לא נאכל הרבה. 12, בצהריים, חוזרים לבית כנסת. עד 5-6 בערב, וואי. אין, יום טוב, אין סעודה שלישית. שהשבת, יש גם סעודה שלישית. אנחנו, שנה אחת הלכנו, בבית כנסת. שלכת הביתה, איזה זמן ללכת הביתה? אומר, הפלא ידעו, פלא יועץ. פלא יועץ, אות, תף, תשובה. מראש השנה, עד יום הכיפורים, 10 ימים, עשרה ימים בתשובה. עכשיו חושך, בחוץ חושך, פה אור. מה ההבדל בין אור וחושך? זה אור, זה חושך. מפה אני יורד, בחוץ חושך, הבדל ממאורים הזכוכית. בחוץ חושך, פה אור. כמו הבדל בין אור וחושך, פלא יועץ. כך ההבדל בין עשרת ימי תשובה לכל השנה. אני מסרת בתשובה, אני לא הולך לשיעורים, אני לא בא למשל מזכאי, מסרת בתשובה, אני לא יוצא מהבית. לא!
כנסים, עניינים, שום דבר. וואה, למה? זה, אין, זה לא חבל על הזמן. דרשו השם ימצאו. הנביא אומר, ישעיה, כראו בי אותו קרוב, אלו 10 ימים. שאומר, בניי, תדרשו, תבקשו. תבקשו, אני איתכם. וואי, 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 וואי. אתה הולך לפה, הולך לשם, עושה על האש. אתה נורמל. על המנגל, מה? אתה נורמלי? זה. ראש השנה, יום הדין, וואי, וואי, וואי. לא לאכול. כובד ראש, הביתה צ'יק צ'אק, בקטע המסון, יעלה ויעבור. השנה זכה בשבת, גם בחצי וחצינו. מיד בין בכנסת, כל הספר תהילים, כל הספר, בדבקות, בכוונה, מפה ליועץ, מי שקורא תהילים, כל הספר, הוא לא אומר כמה ימים. בתחנונים, מה שיבקש מהשם, השם ייתן לו. עוד שתי מילים הוא אומר, בדוק ומנוסה, פה ליועץ. רבותיי, וואי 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 וואי. חזק. בחולון, בחור אחת מסכנה בעלה היה עם סמים, בלגן, מסכנה. התגרשה. עוד בחור אחד, אשתו מהטלפון, התדרדרה, התגרש, שנחנו ביניהם. אל תבקשי ממנו מזונות אפילו. כלום! הוא ישגע אותך. הוא לא יודע שהתחדה. הוא עם סמים. היא גדלת את הילדים לבד. תראה. התחלה ברוך השם, מה שאלה, כל שנה ילדים. יום אחד הייתה בבית חולים בלידה, משפחה של הסמים ההוא הייתה שמה. חבר, שמה, התחדנה, בא פה ללדת, הרווחה פקעה, הכנסו לתמונה, זכותו לראות את הילדים, המאמין שבוה, אבל הוא מסומם, הוא בר מינן, היא לא רוצה מזונות, כלום. אין, זה הזכות של נאו, אבא של הילה, אבל הוא בר מינן, הוא חולה נפש. מה? היא התחילה לבכות. גברת, יש לי יצא בשבילך. תקרי קודם כל לעשות תהילים. לא יודע כמה ימים, כל יום. אפס לכוח, ילדים, עבודה, גברת. כל יום, בין 2.5 ל-3 שעות, כל התהילים. את זה. בית המשפט, שחרו אותה. המשוגע הזה, הכל דופק. לפני חודשיים, 3, היה בר מצווה לבן שלהם. באתי, זה שמח היה. כל המשוגעים, טיפול עליהם, עם הידה, בפחד. חביבי, תהילים, מדברים על סגולות, מה הסגולה הכי חזקה, הכי טובה, והכי גדולה? ראש השנה, אל תלמד תורה, אל תלמד תורה. תראו, ראש השנה, תורה לא. מי שצועק בראש השנה, הוא לא יצעק כל השנה. תבכה בראש השנה, תן, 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 תן. זה משפיע לכל השנה. זה כבר מסך לראש השנה, כל שנה. כאילו, שפיות, ידי רעשים, נחלש. מה זה? רעשים? רעשים נודמים. רעשים עניים. רעש, רעש. ראשית השנה אין א', תהיה אני בראש השנה. מה זה אני? אומר רעשי, תזעק להשם כל היום. משמע, לא תלמד תורה. תזעק להשם. זה ראש השנה. לא, מאורחים, משפחה, אורחים בפר... תגיד, ראש השנה זה יום של זה. סוכות, משפחה, תלך. יום טוב, מותר לעשות על המנגל. מי יש לי, יש כמובן, לבריאות. חול המועד, עוד יותר טוב. פעמים משפחה, אלה שעודים לחיים, בסוכה, נהנים. זה ראש, זה סוכות. ראש השנה וכיפור, לא מסתובבים, לא להביא אורחים, שעושים בלגן, צוחקים, מי? לא לשים אותם. תשמע אותם בכיפור, תראה מה הם יעשו. או בסוגות, לא להזמין, זה שכנה מסכנה, ערית, גרה לבד. היא באה, שומעת קידוש, אוכלת, זה מסכנה, זה מצווה, הולכת מיד. המשפחה שבאים, אתה שומע מה היה? אומרים, פעם זה, וביבי, ושמאל, מה?
שמעת בראש על בבי במוח, לא להזמין בראש השנה משפחה יש להם פה גדול ושכל קטן. לא! אתה מסוגות. כיפור, חצי נחמה. כל זה למה? אומר בלעת, עשרת ימי תשובה, כמו הבדל בין אור וחושך, כך, הבדל בין עשרה ימים לכל השנה. אבל בחולון, לא לעשות אירועים בעשרת ימי תשובה. לא טוב. חתן וכלה, אין ברירה, זה מצווה להתחתן. איך אומרים? נו, נו. אבל סתם ככה, אם אפשר להתחיל, בר מצווה. אתה הולך באותו יום, תצא לפני ראש השנה, או אחרי סוכות, מי שבא, בא, מי שלא בא, תודה רבה. מה אתה אומר, מתרגש? עשרת ימי תשובה? ללכת... לא חבל? כי יתרון אור מהחושך? שמבינים את זה כל הזמן ויודעים שזה... ולכן, להביא את זה גם לאשתך, לילדים, לבנים, לבנות. אבא בחודש אלול יותר בכובד ראש. אבא בעשרת ימי תשובה לא מסתובב. לא להזמין אותנו לשבת, לסעודה, ליום הולדת של הנכד החמוד, לא בעשרת ימי תשובה. בכל המועד סוכות. זה מותר לעשות בכל המועד סוכות, חלקה ל... לנכדים, מותר, אסור להשתפר, לילדים קטנים, הנה, מותר, שחל לך סוכריות, כל אלו, זה לא אומר בשמחה ושמחה, אין בעיה, ככה לחזק אותם, לברך אותם, נשמח, מצוין, אבל ככה, אתה יודע, חלו שלו, הסליחות, התפילות, התחנונים, אוכל מקדוש אומר, השוכל פתור בשבת, ואנחנו עמדתי ב-40 יום יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מה הוא חוזר על זה, כמה, לכם לא אכלתי, מים לא שתיתי, אתה בסדר? מה, אני לא תוך עושה את זה כל הזמן? מה, אוכל קדוש. איך משה רבנו לא מת? 40 יום, הוא לא היה מלאך, הוא נולד לאבא ואמא, הוא היה בן אדם. לפי הגוף שהשם ברא, עד שבוע לא עלינו בלי אוכל. שבוע אדם שלא יאכל, 10 ימים הולך לבית קברות. שרבנו 40 יום, לחם לא אכל, מים לא שתה, איך הוא לא מת? הוא אומר, אוכל הקדוש, הוא אכל תורה. הוא אכל תורה, אתם שומעים? הוא אכל תורה. זה בתהילים, בתורתך, בתוך מאי. פסוק. מכוח התורה, הוא נשאר חי. שלול, לא מתכת למסעדות, כאלה דברים. כובד ראש, שאתה מכין את אשתך, מנצל את החופש הזה עכשיו, להתפרק, כל זה, אתה עושה מצווה, עד רבה. וחודש אלול, אלול, תיירות, ויעני לדודי ודודי לי, איי איי איי. חבוד לא היום שהולכים לאומן בראש השנה. מה זה לעשות את המשפחה ככה ללכת? חבל. ואומרו שהצדיק לא שמע, הצדיק למעלה. זה ארץ של גויים. ארץ הקודש, הם כל בתורה, וירשתם אותה, וישבתם בה. מהרמב"ן, כל רגע שאתה בארץ ישראל, תקיים מצווה, יישוב הארץ. כל רגע, לא באירופה, לא באמריקה, עיראק, תימן, מרוקו, פרס. די, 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 ארץ הקודש. כל אדם בארץ ישראל, תאמר כמי שיש לו אלוה. בחוץ לארץ, כמי שאין לו. הולך 400, וואי, כל הקבור בארץ ישראל, כאילו קבור תחת המזבח. אז ארץ הקודש, ארץ הקודש. לנצל את החופש לגוף, זה הכל מצורש ברמב״ם, להתאמן אפילו, יש לי בבית משקולות, אני עושה כל יום. לא 100 קילו, 10 קילו, זה כבד, תעשה 20 פעם, נראה אותך, אתה יכול ככה, זה מחזק, גם כמה סלטות, מצוין, לאכול פחות, להתעמל, לשמור על עצמך, הליכה כל יום עם אשתך, בריא, זה גם חודש אלול, בריאות, אבל אירועים, מסיבות,
אם אחותך מתחתנת, אין ברירה, שבת חתן, אם אתה חייב, טוב, השם יעזור. אבל בדרך כלל, לדעת, זה זמן לתורה. שוב גדול יראת שמיים, אהבת התורה, חיזוק באובנה, כל שמיים בעולם, אז זכה לכל עם ישראל, כל חיילי ישראל, אהבה ואחווה ושלום ורעות, חיי נחסון, אמר אמן. רפואה.